שלום לכולם. בסרטון זה נדבר על שיטות שונות לייצוג של מספרים. בבסיס העשרוני למשל שכולנו מכירים, יש 10 ספרות, 0, 1, 2, 3 ועד 9. נניח שהתחלנו לספור עצמים כלשהם, למשל קוביות, ואנחנו רוצים להתאים לכל מספר של קוביות בעצם ספרה מתאימה. אז נניח שיש לנו 3 קוביות, נתאים להם את הספרה 3. אם יש לנו 8 קוביות, את הספרה 8. אם יש לנו 9 קוביות, את הספרה 9. אבל כשאנחנו רוצים למנות 10 קוביות, כבר אין לנו ספרה מתאימה. נגמרו לנו הספרות. מה נוכל לעשות במצב הזה? מה שאנחנו עושים זה להצמיד שתי ספרות ביחד, 1 ו-0. הספרה הימנית, 0, מייצגת את כמות האחדות. כמות האחדות בעצם יכולה לנוע בין 0 ל-9. והספרה השמאלית מייצגת את כמות העשרות, שגם היא יכולה לנוע בין 0 ל-9. כאשר נרצה לייצג 10 עשרות, לא נוכל לעשות זאת עם שתי ספרות בלבד. הגענו בעצם לאותה בעיה שהייתה קודם, ולכן נאלץ להוסיף ספרה שלישית. הספרה השלישית מייצגת כמות של 10 עשרות, כלומר כמות המאות. נתבונן למשל על המספר 3542. המספר הוא 3,500, 4 עשרות ו2 בודדים. במילים אחרות, 3,542 הם 3 כפול 1,000, 5 כפול 100, ועוד 4 כפול 10, ושני אחדים. עכשיו, 101 היא בעצם 10 עשרות, כלומר 10 בחזקת 2. 1,001 הוא 10 מאות, כלומר 10 עשרות של 10. זאת אומרת 10 בחזקת 3. 10 בודד הוא פשוט 10 בחזקת 1. אם כך נוכל להציג את המספר בצורה הבאה: 3 כפול 10 בשלישית, ועוד 5 כפול 10 בשנייה, ועוד 4 כפול 10, ועוד 2. כעת נדבר על הבסיס הבינארי. בבסיס הבינארי יש לנו רק שתי ספרות, 1 ו-0. נניח שאנחנו רוצים לספור בבסיס הבינארי שני עצמים, ולהתאים להם מספר בבסיס הבינארי. לצערנו, אין לנו ספרה מתאימה, כי יש לנו רק שתי ספרות. ולכן, בדומה למה שעשינו בבסיס העשרוני, נאלץ להצמיד שתי ספרות ביחד, ונקבל 1 ו-0. ספרה ימנית מייצגת את כמות האחדות. כמות הזאת יכולה להיות בין 0 ל-1. והספרה השמאלית מייצגת את כמות הזוגות. גם היא יכולה להיות בין 0 ל-1. כאשר נרצה לייצג שתי זוגות, לא נוכל לעשות זאת בעזרת שתי הספרות. ולכן נצטרך ספרה שלישית. ספרה שלישית מייצגת שני זוגות, כלומר לפי המספר שלידה. זאת אומרת רביעייה אחת. אם בבסיס העשרוני הספרה השלישית ייצגה מאות, 10 עשרות, בבסיס הבינארי הספרה השלישית מייצגת שני זוגות, רביעייה. נוכל להמשיך כך עוד ועוד, וכל ספרה נוספת תהיה בעצם פי 2 מהספרה שלידה. זאת אומרת, אם נסתכל למשל על המספר שמודגם כאן, שהוא 1, 1, 0, 1, 0, אז תהיה לנו ספרת אחדות בכתום, ספרת זוגות בתכלת, ספרת רביעיות באדום, ספרת שמיניות בצהוב, וכן הלאה. זאת אומרת, במספר שלפנינו יש 0 אחדות, זוג אחד, שמיניה אחת, וקבוצה אחת של 16. סך הכל 26 פריטים. שיטת ייצוג מספרים ללא סימן היא השיטה שדיברנו עליה עד כה. זאת מכיוון שכל המספרים שבעצם הצגנו בה הם היו רק מספרים חיוביים או 0. במערכות המחשב השיטה מקובלת קצת שונה. היא נקראת שיטת המשלים לשתיים. בשיטה הזאת נוכל לייצג גם מספרים עם סימן שלילי, דבר שלא יכולנו לעשות קודם. השיטה הזאת נוחה מאוד למחשב לביצוע פעולות שונות של חיבור וחיסור, מסיבות שלא נרחיב עליהן בסרטון. שיטה הזו תלויה בעצם בכמות הסיביות שיש לנו, והערך של מספר משתנה כתלות בכמות הסיביות שיש. בואו נסביר איך היא עובדת. נניח שאנחנו מדברים על שיטת המשלים לשתיים עם 6 סיביות. אם הספרה השמאלית ביותר היא 0, אז מדובר על מספר אי שלילי, כלומר חיובי או 0.
הערך שלו, מה הוא יהיה? הוא יהיה בדיוק כמו בשיטה הקודמת של ללא סימן. לדוגמה, אם יש לנו במשלים ל-2 ב-6 סיביות את המספר 0, 1, 0, 0, 1, 0, אז הוא מייצג את המספר 18. אבל איפה נכנס השינוי? שינוי נכנס כשהספרה השמאלית ביותר היא 1. ואז מדובר על מספר שלילי. כדי לדעת מה הערך של המספר שלילי, אנחנו נפעל כך. נחפש את המספר אחד הכי ימני שיש במספר, סימנו אותו כאן בצהוב, ואת כל הספרות שנמצאות משמאלו נהפוך. מה זאת אומרת נהפוך? אפסים אנחנו נהפוך לאחדים, ואחדים נהפוך לאפסים. זאת אומרת נקבל 0, 0, 1, 1, 1, 0. על המספר שקיבלנו עכשיו נתייחס כמו בשיטה המקורית, זאת אומרת ללא סימן. ואז אנחנו נראה שהערך שקיבלנו הוא 14, כי יש לנו זוג אחד, רביעייה אחת ושמינייה אחת. זאת אומרת, בגלל שקיבלנו 14, הערך של המספר המקורי בשיטת המשלים ל-2 יהיה מינוס 14. תמיד נפעל כך. אם הספרה השמאלית ביותר היא 1, נעביר את השינוי שהצגנו קודם, והערך שנקבל הוא הערך השלילי של המספר. ניתן דוגמה נוספת. נניח שאנחנו מדברים למשל על שיטת המשלים ל-2 עם 7 סיביות הפעם. ונתון לנו המספר 1,000,006 אפסים. נסמן את ספרת האחת הימנית ביותר, יש לנו רק ספרת אחת פעם אחת במספר, ונהפוך את כל הספרות שנמצאות משמאלה. במקרה הזה אין לנו ספרות שנמצאות משמאלה, ולכן המספר לא יעבור בעצם שום שינוי. נקבל את אותו המספר. עכשיו אנחנו מתייחסים אליו כבר כמספר חיובי. הערך שלו הוא 64. זאת אומרת שהערך של המספר המקורי במשלים ל-2 ב-7 סיביות יהיה מינוס 64. נשים לב לעניין חשוב. הזכרנו קודם שכמות הסיביות משפיעה ובעצם משנה לנו את הערך של המספר. אם היינו מסתכלים על אותו מיליון, אבל ב8 סיביות, מה היה קורה? אז בעצם זה כאילו היינו רושמים 0 ואז מיליון, בגלל הסיבית השמינית. במקרה הזה הספרה השמאלית ביותר היא 0, כלומר מספר חיובי, ולכן הערך שלו הפעם יהיה פלוס 64, ולא מינוס 64. זאת אומרת, ההבדל הזה מאוד חשוב. כעת נעבור לדבר על הבסיס האקסדצימלי. בסיס האקסדצימלי הוא בסיס של 16 ספרות. בשיטה הזו יש 15 ספרות שגדולות מ-0. נתחיל למנות אותן 0, 1, 2, 3, עד 9. עבור 10 תהיה לנו הספרה שנקראת A, עבור 11 B, עבור 12 C, 13 D, 14 E ו-15 F. עכשיו, כדי לסמן שמספר מסוים הוא בבסיס 16 ולא להתבלבל, בדרך כלל נהוג להוסיף לפניו 0x. למשל, את המספר 10A, נרשום 0x 10A. נתבונן לדוגמה במספר 0x F93A. בדומה למה שהסברנו מקודם, הספרה הכי ימנית, מה היא מייצגת? שוב פעם מייצגת את כמות האחדות, שהיא בין 0 ל-15. הספרה השנייה מייצגת את כמות השישיסריות, בעצם כמות הקבוצות בגודל 16. גם הספרה הזאת יכולה לנוע בין 0 ל-15. זה בעצם הסקאלה של המספרים, של הספרות שאנחנו יכולים לשים בכל מקום. הספרה השלישית מייצגת קבוצות של 16 כפול 16. זאת אומרת 256. גם הספרה הזאת יכולה להיות רק בין 0 ל-15, כמו כל הקודמות. זאת אומרת, המספר שדיברנו עליו, שהוא 0x F93A, יהיה, נתבונן מימין לשמאל. אז יש לנו A אחדות, ועוד 3 קבוצות של 16, ועוד 9, ספרה שלישית, קבוצות של 16 בשנייה, ועוד F קבוצות של 16 בשלישית. נמיר את הספרות החדשות שלנו A ו-F לצורה העשרונית שאנחנו רגילים אליה, זאת אומרת A יהפוך ל-10 ו-F יהפוך ל-16, ולאחר חישוב נקבל שערך המספר יהיה 63,802.
כעת נדבר על שיטה קלה ונוחה להמיר מספרים מבסיס הקסדצימלי, בסיס 16, לבסיס 2. איך עושים את זה בעצם? אנחנו לוקחים כל ספרה הקסדצימלית ומציגים אותה בעזרת 4 ספרות בינאריות בשיטת ללא סימן. זאת אומרת שמכיוון שיש לנו 16 ספרות, אפשר לייצג אותן בעזרת 4 סיביות תמיד. למשל את F15 אפשר להציג באמצעות 1, 1, 1, 1. ואת 0 אפשר לייצג באמצעות 0, 0, 0, 0. משיקולים מתמטיים נובע שאם אנחנו רוצים להעביר בעצם מספר מבסיס אקסה לבסיס בינארי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להחליף כל ספרה הקסדצימלית ב4 הספרות הבינאריות שמתאימות לה לפי הטבלה. למשל, ניקח את המספר שדיברנו עליו קודם, F39A, ונמיר אותו לפי הטבלה לבינארי. אז F יהפוך ל4 אחדים, 3 יהפוך ל-0011, 9 בתחילת יעבור ל-1001, ו-A יעבור ל-1010. זאת כל התורה. שיטה זו עובדת גם בכיוון ההפוך. אם אנחנו רוצים להעביר מספר בינארי שמיוצג בשיטת ללא סימן לבסיס הקסדצימלי, אנחנו ניקח אותו ונתחיל לחלק אותו לרביעיות מימין לשמאל. החלוקה מימין לשמאל חשובה מאוד. לאחר מכן, אם לאחר החלוקה לרביעיות, הגענו לקבוצה האחרונה בצד שמאל, שבה אין לנו 4 ספרות. אז אנחנו נוסיף אפסים משמאל, כדי שנגיע לכל קבוצות יהיו של 4 ספרות. ניתן דוגמה. נניח שבידינו המספר 01, 0111, 1001, 1000, שמוצג כאן. נתחיל לחלק מימין לרביעיות. אז בצבע שחור יש לנו את הרביעייה הראשונה, בתחילת את השנייה, בכתום את השלישית, ובסגול את הרביעית. אבל אנחנו רואים שהקבוצה הסגולה לא מכילה בעצם 4 ספרות, יש לה רק 2 ספרות. לכן אנחנו מוסיפים 2 אפסים מצד שמאל. עכשיו סוף סוף נוכל להשתמש בטבלה שהצגנו למעלה. כל רביעייה שמוצגת כאן בצבע אחר, נמיר פשוט לספרה שמתאימה לה. אז 1000 יהפוך ל-8, 1001 יעבור ל-9, בכתום 0111 יעבור ל-7, ובסגול 0001 יעבור ל-1. נקבל שהמספר ההקסדצימלי המתאים יהיה 0x 1798. חשוב לשים לב ש-1798 בבסיס הקסדצימלי שונה בעצם מ-1798 של הבסיס העשרוני. ולקראת סיום, ניתן דוגמאות גם על בסיסים לא ידועים. נניח שיש ברשותנו מספר, בבסיס לא ידוע כלשהו שנקרא לו R, ויש לנו משוואה לגביו. נראה איך אפשר בעצם לגלות באיזה בסיס מדובר. ניתן דוגמה של משוואת חיסור. אז במשוואת החיסור יש לנו 333p בבסיס R, פחות 29d7 בבסיס R, שווה 744 בבסיס R. קודם כל אפשר להבחין שיש לנו, מה הספרה הכי גדולה שיש לנו? D. D, ערכה העשרוני הוא 13. זאת אומרת שבבסיס R יש לפחות 14 ספרות. 0, 1, 2, 3, 9, A, B, C, D. זאת אומרת ש-R חייב להיות לפחות 14. אחרת לא יכולנו להציג את הספרה D. עכשיו נמיר את המספר לבסיס העשרוני בעזרת המשתנה R, כמו שעשינו כשידענו באיזה בסיס מדובר. אז את B, שערכו העשרוני הוא 11, זאת בעצם ספרת האחדות. 3 שבא לידו הוא ספרת ה-R, זאת אומרת 3 כפול R. ה-3 שלידו יהיה 3R בריבוע, וה-3 האחרון יהיה 3R בשלישית. נמיר גם את 29D7, אז הוא יהיה 2R בשלישית, ועוד 9R בשנייה, ועוד 13R, ועוד 7. גם את 744 נמיר באותו האופן, ונוכל להחליף בעצם את המשוואה המקורית שהייתה לנו בבסיס R, במשוואה שהיא בבסיס העשרוני. משוואה כזאת אנחנו יודעים לפתור.
שים לב שהמשתנה שלנו הוא R, שזה היה הבסיס שאותו אנחנו מחפשים. כאן אנחנו יכולים לראות, כשהצבנו את הביטויים העשרוניים שקיבלנו, לאחר ההצבה אנחנו מפשטים את הביטוי ומגיעים למשוואה שהיא R כפול 4 ריבוע פחות 13R פחות 14 כפול R שווה 0. יש לנו שתי אפשרויות איך להתקדם. אפשרות ראשונה היא להתחיל להציב ערכי R החל מ-14, כי כמו שאמרנו קודם, R חייב להיות לפחות 14, ועד שנמצא פתרון למשוואה. זו אפשרות אחת, והפתרון הראשון שנמצא הוא יהיה הבסיס הקטן ביותר R, שבו המשוואה המקורית מתקיימת. האפשרות השנייה היא לפתור את המשוואה. אם נפתור אותה, נקבל שהפתרונות הם R שווה 0, R שווה מינוס 1, או R שווה 14. כמו שאתם בוודאי שמתם לב, שני הפתרונות הראשונים לא ייתכנו. הרי, משתי סיבות, גם כי R חייב להיות לפחות 14, וגם כיוון שבסיס כלשהו של ספירה, חייב להיות מספר חיובי שהוא לפחות 2, כדי שיהיו לנו לפחות שתי ספרות. זאת אומרת, הפתרון היחיד שנשארנו איתו הוא R שווה 14, ולכן המשוואה המקורית היא בבסיס 14.